הכירו את שחר, בן 21 מחיפה, כלבן מחיל האוויר. שחר התגייס בגיל 18 ועבר קורס כלבנים שערך כ4.5 חודשים בבסיס חצור. אותו סיימו בהצלחה כ13 כלבנים נוספים. ג' הגיע לתפקיד בגיל חצי שנה לאחר שעבר את המבחן הראשון וסומן כגור מוביל. במהלך ההכשרה למד שחר נושאים מגוונים כגון פסיכולוגיה כלבנית, וטרינריה, אימוני גישוש, אילוף ותקיפה. במהלך ההכשרה, ג' למד על קשר ומשמעת, יכולת נשיכה וחיפוש ושובץ ככלב גישוש ומרדף. בגיל שנה וחצי, הצטרף ג' לקורס שם פגש בשחר. סדר היום שלהם מתחיל ב-5 בבוקר, הוא ממשיך לאימונים משותפים, לאחריהם מתפצלים ג' למנוחה ושחר ללמידה. לשחר וג' יצא לסייר יחדיו בבסיס ומחוצה לו מאות פעמים, ואף לתפעל כ-16 אירועים מבצעיים.